וואו. הוא אומר שיש פה תנים. כן, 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 מולו, מול הפיל. כן, הם חדו לי! מה שיקרה פה ליד שם? יכול להיות. אני לא יודע מי יכול לאכול אותו. וואו. Have you discovered that the ears of the elephant is like the map of Africa? Yes. The ears of the elephant is like? It's like the map of Africa. The map of Africa. Except there is no Zanzibar or Madagascar. Wow. כן. נראה לי שזה כבר אבוד, אה? אבל תראו את זה קרוקו, זה אילנה. כן. ראיתם איך הוא התקדם אליו? כן. איך הוא נקבע על הפנים? כן. שאלה אבל אם הוא יכול לנצח אותו. הפיל, מה יכתוב לי בעיה? לא, הפיל יקרא אותו, כן. סיים לא לאכול. יודע, ברגע אם הוא מתלבש עליו ונושיך לו את הרגל. לא יודע, לא רואה איך התנין מצליח לעשות כזה דבר, אלא אם כן בתוך המים אולי. צריך כאילו להתהפך ב-90 מעלות בשביל לעשות כזה דבר. או שהרגל תבוא לו לתוך הפה. שתי אופציות בערך. Which? Yes, sir. The crocodile can eat the elephant? No, no. No? But it No. can eat the trunk. את החדק יכול למשוך לו. Yeah. Even that, I saw it. מתקרב אליו. Yeah, it's moving now. וואו, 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 וואו. See you, my friend. אני מנסה להפתיע אותו מאחורה? נראה לי שאף אחד מהם לא רוצה להתעסק עם השני. כן, נראה לי שזה סתם אנחנו מצפים למשהו כזה. כן. זה חמוד, הפיל. זה יכול לקרות. אני בעד הפיל, אגב. Okay.